בדרך לברנבאו, הבה נעשה כבוד לספורט העממי. סגיב פרידמן, כתבנו לעניינים עממיים, נמצא במתחם מרתון ג'ילט תל אביב, אי שם בתל אביב. שלום סגיב. אי שם בכיכר רבין, כן, זה מתחם מרתון ג'ילט, כאן נקודת הרישום, כאן כל אחד שנרשם מקבל ערכה מיוחדת, שכוללת חולצה, את המספר, כן? צ'יפ קטן, כמו שבוני אוהב להגיד, שזה מסמל שעברת בכל נקודה ונקודה, וזה גם משדר תמונות לפייסבוק אם אתה רוצה, והכי חשוב, מפה של המרתון, שלא יקרה מה שקרה במרתון ירושלים, שניצחו 19 קנייתים כל אחד במקום אחר. עכשיו, יש כאן מרתון, חצי מרתון, 10 קילומטר, והמרוץ המשונה של 10% מרתון, שזה כמו ללכת למסעדה לשלם רק את הטיפ. עכשיו הבנתי גם יש כנראה טריאטלון תל אביבי, שזה אומר ריצה, שחייה ולחפש חנייה אחרי זה. אבל גולת הכותרת של הערב, מודי, יש כאן מרוץ בין שני הרצים הבכירים במתחם. הם ירוצו על מין מכשיר כזה שמשדר אותם באנימציה מאחוריי, זה כמו הרב רנטגן דור 3. אני אזניק. מוכנים? רומן, סליחה לא הצגתי אותם, רומן וליעד. למקומות, איקון. אם כן, הם יצאו לדרך, רומן מוביל, ליעד תזיז את התחת, ליעד רץ כמו מדוניאנין. ומדוניאנין תופס 1.4 מיליון יורו, סוף סוף הוא התחיל לזוז, מדוניאנין, מדוניאנין! חלום שישדר כמו שמעון פרץ, מודי, מידוניאנין! מידוניאנין! מדוניאנין ניצח את יוסיין בולט! הוא הזוכה הגדול בפרס. יפה. מחיאות כפיים. מחיאות כפיים. לא אמרתי לך מה, הוא נשיקה ממשה פרימו. איך המודי?